בכל שנה אנחנו שמחים לקיים את התחרות הזאת. אנחנו רואים בתחרות הזאת את החשיפה בעצם להראות לכם את מה הילדים בעצם למדו במהלך השנה, וגם קצת לחשוף אתכם לענף, לתת לכם את האפשרות להתנסות גם, למי שלא התנסה עד היום. שלום לכולם, קוראים לי דני ואני מנהל את מועדוני טופ טניס בירושלים. יש לנו בכל חג טורניר שאנחנו מקיימים בשיתוף פעולה עם הרבה מאוד מועדונים באזור ירושלים. אתמול היה טורניר של כיתות ז' ומעלה, ובאמת השחקנים של אודי ויוני עשו הישגים מרשימים, ואנחנו באנו לפה להעניק את הגביעים ואת המדליות לשחקנים.